איתם, היית ואותך מושלם, היית ואותך ילד קטן, ילד בן 10 חוזר מבית הספר, זורק את הילקוט בצד, מתקרב למרפסת, עצור. אבא שלך אמר רק הבוקר כמה אתה כל חייו, ואמא שלך לא מאמינה. איתם, היית ואותך מושלם, היית ואותך ילד קטן, דחיפות ומשפט מיותר בדרך הביתה, והגרון נחנק. זה גיל כזה שבו מציקים, ואתה עדין כל כך. איתם, היית ואותך מושלם, היית ואותך ילד קטן, ילד בן 10 חוזר מבית הספר, זורק את הילקוט בצד, מתקרב למרפסת, עצור.